אחד המוטיבים המרכזיים שחוזרים בכל חומש בראשית זה נושא הברכות. אנחנו רואים שאברהם אבינו אמנם לא העביר את הברכה, לא בירך את יצחק, בגלל שאומרים חז"ל שעל פי רוח הקודש הוא ראה שמיצחק ייצג את עשיו. אבל אחרי שאברהם אבינו נפטר, הקדוש ברוך הוא מעביר את כוח הברכה ליצחק. יצחק מנסה לברך את שני בניו, יעקב ואת עשיו, כל אחד ברכה מיוחדת לו. בסוף, כולנו זוכרים שהברכה נלקחה על ידי יעקב, גם ברכת עשיו נלקחה על ידי יעקב. והנה אנחנו רואים, וגם בסיום חומש בראשית, יש את הברכות. יש את הברכות שיעקב מברך את בניו, מברך את כל בניו לפני מותו. ויש לנו ברכה מיוחדת שיעקב אבינו מברך את בניו של יוסף, את אפרים ומנשה. אפרים ומנשה, כאשר מנשה הוא הבכור, באים, יוסף מביא אותם ליעקב לפני מותו של יעקב, שיעקב כבר זקן, והוא מבקש שיברך אותם. יעקב מברך אותם. והנה, אנחנו מוצאים שם, לכאורה, דבר מדהים. יעקב חוזר על אותה טעות שהוא חזר בתחילת הקמת משפחתו. יעקב העדיף את יוסף על פני האחים. העדיפות הזאת יצרה קנאה גדולה בין האחים. והנה גם פה הוא מעדיף את אפרים לפני מנשה, כאשר מנשה הוא הבכור. ולמה? למה הוא חוזר עוד פעם על אותה טעות? להעדיף את הצעיר לפני הבכור? אנחנו רואים שמלחמת אחים היא מלחמה שמלווה אותנו בחומש בראשית, החל מההתחלה, קין והבל, המלחמה הראשונה שיש בעולם, זה מלחמת אחים. אז מה המיוחד פה בקין והבל, במנשה ואפרים? אז יוסף רוצה, שם את מנשה מימינו של יעקב, ואת אפרים משמאלו. יעקב מסכל את ידיו. לכאורה היה יכול לעשות, יעקב לעשות דבר מאוד פשוט, להגיד לו, תשנה את הסדר. לא, הוא מסכל את ידיו. התפקיד של סיכול הידיים הוא להראות שבאמת נכון, מנשה עומד מצד ימין שלי, אבל היד הימין מונחת דווקא על אפרים. הדבר המעניין, שמנשה ואפרים הם הדוגמה לשני אחים שחיו טוב, הם לא רבו אחר כך בגלל זה, לא הייתה פה קנאה, ולכן אולי זו הסיבה שאבא מברך את בניו דווקא את ברכת להיות כמנשה ואפרים. להיות מנשה ואפרים, שידעו שגם אם יש לאחד יתרון על השני, הוא קיבל איזושהי תשומת לב מיוחדת. לא, כי אפרים וכמנשה הם דוגמה לאחווה ואחדות בין האחים. שבת שלום.